שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-27 באוקטובר ל-3 בנובמבר 2018. אז כפי שאנחנו יודעים, אנחנו נמצאים בעיצומם של ימים שבהם ונוס, כוכב האהבה, מערכות היחסים, הערך העצמי, כספים, נמצאת במהלכים דרמטיים בשמיים, וזה יכול להשפיע עלינו בצורה משמעותית על היחסים שלנו עם עצמנו, על הסיפוק שלנו מהחיים, על מקומות שבהם אנחנו לא מרגישים מספיק מסופקים ממי שאנחנו, או ממי שאנחנו משחקים לתפקיד שאנחנו משחקים עם אנשים אחרים. וזה יכול להיות גם מאוד חיובי, כפי שדיברה איתי אחת מהלקוחות שלי דווקא היום, אצלה במערכות היחסים הכל פורח. כלומר, בוא נאמר, במערכת יחסים הזוגית. ובאמת ראינו שהנסיגה של ונוס יושבת אצלה בבית 7 במפה. ככה שכל העניין הזה קורה בבית 1-7, ובמקרה שלה זה אפילו מסייע ליצירה של מערכת יחסים יציבה. אולם זה יושב במרובה לשבתאי במפת לידה שלה, שיושב בבית החברים, בית 11. זה יכול דווקא להשפיע במובנים הרבה יותר מאתגרים על מערכות יחסים עם חברים או בעבודה. ואכן זה היה המצב אצלה. אז צריך כמובן לראות איך הנסיגות האלה ואיך המהלכים השמימיים האלה יושבים עם כוכבים אצלכם במפה, כדי להבין בדיוק איך ההשפעה הזאת פועלת עליכם. אבל אלו ימים דרמטיים. ואלו ימים הרבה פעמים ש... אנחנו כבר מגיעים למצב השבוע שאנחנו יכולים לחוות לא מעט ריפוי. כשאני אומר לא מעט, אני מתכוון אפילו הרבה. והרגשה שאנחנו יכולים לדבר על דברים, גם עם עצמנו, גם עם אנשים סביבנו, ושהמאמצים שעשינו בתקופה האחרונה כדי לשפר את החיים שלנו נושאים פרי. שאנחנו בעצם יותר גדולים, יותר חזקים, יותר טובים, יותר מוצלחים, שהחיים יכולים להיות יותר מוצלחים ממה שאנחנו חשבנו, ממה שאנחנו דמיינו. אנחנו הרגשנו תקועים, הרגשנו שזה הגבול, ובכל זאת התאמצנו, והנה אנחנו מבינים שבעצם מה שתקע אותנו מאחור היה אנחנו, והתסריט שמכרנו לעצמנו בראש. אז מהבחינה הזאת, שבוע מבורך, שבוע שיש בו שני משולשים, משולש מים ומשולש אדמה, שבוע שבו אורנוס יעמוד עוד פעם מול ונוס במרובה לדרקונים בדיוק, שבוע שבו יש לנו צמידות בין יופיטר ומרקורי, יופיטר המאיר הגדול ומרקורי כוכב התקשורת והמחשבות שלנו והניווט שלנו בחיים, שניהם יושבים במזל הקרב והם נצמדים, והצמידות הזאת קורית במשולש לחירון, שקשור לפצעים הרגשיים שלנו, קשור למקומות שאנחנו יודעים שאנחנו קטנים ומסריחים ופגועים בהם, וקשור ליכולת להביא מזור ואור, הערה, תובנות, הסימונים שנופלים, כפי שנאמר כבר על ידי הרבה אסטרולוגיות ואסטרולוגים, עבודה עם החושך של עצמנו, ותוך כדי עבודה לגלות שאולי בגלל העבודה אנחנו יותר חזקים, יותר גדולים, יותר טובים ממי שחשבנו שאנחנו. אז בואו נרד קצת לימות השבוע ונראה איך ההשפעות האלה מתעצמות בזמן השבוע. ב-27 לחודש, יום שבת, ערב שיכול להיות קצת ליטרגי ועייף, טוב לקולנוע, טוב ל... כל מיני דברים כאלה שאנחנו יכולים קצת לשכוח את עצמנו ולהיות יותר פסיביים בהם, להקשיב, לשמוע, לראות, כאלה. יום ראשון, ה-28 לחודש, יום מצוין לעסקים, יום מצוין לאינפורמציה, יום מצוין לדברים שקשורים בעבודה. בכלל, בוקר מאוד מאוד אנרגטי ובצורה דווקא יחסית טובה וקלה, אפשר לקדם מטרות ביום ראשון בבוקר, אפשר להסתער על השבוע בקצב מהיר. יום שני, ה-29 לחודש, הוא כבר יום שיש לו נופח הרבה יותר אישי. הוא טוב למערכות יחסים, הוא טוב לסיפוק, הוא טוב להנאה, הוא טוב גם ליום שהוא קצת יוצא מהשגרה.
הבוקר עצמו אנחנו יכולים להרגיש כאילו שופטים אותנו חזק מדי. כאילו אנחנו לא צריכים את כל האחריות הזאת על הראש. כאילו מה שבא לנו זה לנפוש. אנחנו צריכים להיזהר גם לא להיות קפוצים מדי, ובטח ובטח לא לזלזל ביכולות שלנו ביום שני בבוקר. בסך הכל יום טוב, במיוחד החל מהצהריים, משולש בין השמש לירח, ובשעות אחר מכן יופיטר ומרקורי נצמדים. זה זמן שיופיטר ומרקורי צמודים, כמו שאמרתי, שיש לנו הרבה פעמים הערות, הרבה פעמים נפתחות בפנינו דלתות במחשבותינו, שפורצות בפנינו גבולות ותובנות ומכשולים שעמדו בדרכנו. אנחנו בעצם מבינים כמה מוגבלת הייתה ההבנה שלנו קודם, כמה מוגבלת הייתה הראייה שלנו על העולם קודם, וכמה היא הגבילה אותנו מלגדול. הזמן הזה הוא זמן מצוין לחתום על עסקים, לחתום על חוזים, הוא זמן טוב לתכנן פרויקטים שדורשים מחשבה רבה, הוא זמן מצוין לחקירות, גם עצמיות, גם בכל נושא אחר. וכמובן, הכי חשוב, לטפל בפצעים הרגשיים שלנו. זה זמן שהאומץ הזה, לצלול לתוך הסכלה של עצמנו. ואני אומר אומץ כי צריך אומץ, וב' כי אם אנחנו עושים את זה עם פחד, אז עדיף שלא ניכנס. כלומר, אנחנו צריכים להיות מלאי אופטימיות ואור כשאנחנו צוללים למטה. ולהבין גם כן שאנחנו רוצים לעלות נושמים. שאנחנו לא רוצים להישאר שם תקועים למטה בחושך הזה. ומי שם בעצם להוציא את הסדימה ולתת לכל השכלה הזה להתנקז לאן שהוא לא צריך להתנקז ולעוף לכם מהחיים. שוב, זה תלוי איפה זה יושב אצלכם במפה. ה-30 לחודש כבר יום מאוד... תראו, הזמן הזה הוא זמן של הערה, הוא זמן של שינויים. הרבה פעמים אנחנו מגלים מי אנחנו אמורים להיות, אנחנו מתקיילים, אנחנו מתיישרים, אנחנו מבינים איפה סטינו ואיפה עשינו יותר מדי במקומות שהחזירו פחות מדי. ואנחנו מבינים איפה אנחנו חרגנו מהתחום שהוא אינדיבידואלי ואישי עבורנו. יש לנו צורך להתעורר בזמן הזה. וכל הדבר הזה קורה במרובה לדרקונים, ביום שהירח נמצא בו מול פלוטו. אני הייתי שם לב ביום הזה לא להכיל את הזאב השלילי שלי. לא להלקות את עצמי. להיות נחמד ולהיות עדי אל עצמי וגם אל אחרים בסביבה שלי. בטח ובטח לא אכזרי. אז זה ה-30 לחודש. הוא יום מצוין דרך אגב לצאת החוצה לטבע. הוא יום מצוין לעשות מדיטציה. הוא יום מצוין לכל תרגיל שהוא מכיל בתוכו את האנרגיות הנקביות המקודשות, אמנות, שירה, מוזיקה, וכמובן גם כל מה שקשור לרוח ולטבע. ה-31 לחודש, יום רביעי, הגיע הזמן של משולש המים הגדול. הירח בסרטן בעצם יוצר משולש עם יופיטר בעקרב וחירון בדגים. אם אנחנו רוצים להסתכל על זה בצורה אפילו יותר מורכבת, גם ג'ונו שאחראית על מערכות יחסים ארוכות טווח יושבת שם בדיוק מול מרקורי, והם יוצרים ביחד אפיפון כזה בשמיים, שהוא מבנה מאוד מוצלח עם הרבה מאוד מזל. זה זמן שאנחנו יכולים להתגבר באמת על מכשולים, גם במערכות יחסים, גם בניסויים שלנו. כמו שאמרתי, גם עם עצמנו. יש פה תובנות, יש פה הערה, יש פה מזל, שיכול בעצם לעזור לנו להתגבר על הדברים האלה. אם אנחנו רק אמיצים מספיק וטובי לב מספיק, גם אל עצמנו וגם אל אחרים, כדי לעשות את הדרך הזאת ביחד. ואם אנחנו מדברים על מערכות יחסים זוגיות, אני בטוח שאם אתם נמצאות או נמצאים בתוך מערכת זוגית, המערכת הזאת עברה המון שינויים לטובה או לרעה בזמן האחרון.
הזמן הזה הוא זמן שיכול להביא לעוד יותר שינויים, עוד יותר הערה, עוד יותר עדכון, עוד יותר התחדשות. זה יופי של זמן לתת פוש על הדברים האלה. זה יופי של זמן לסדר לעצמנו את החיים, באמת. לא להפסיק עכשיו. לא להפסיק עכשיו, להתאמץ עוד קצת. להאמין שאפשר. להאמין שאפשר להגיע לסיפוק יותר גדול מהכספים שלי, לסיפוק יותר גדול ממערכת היחסים שלי. ממערכת היחסים שלי עם הילדים, עם המשפחה, בעבודה, עם התפקיד שלי. עם עצמי, עם הגוף שלי, עם התזונה שלי, עם הבריאות שלי, עם מערכות היחסים האינטימיות והמיניות שלי. בקיצור, מאוד תלוי איפה זה נמצא אצלכם, עם החברים שלי. אבל לא נוותר עכשיו. הנה, יש ניצנים. הנה, מגיעים הפירות. זה לא הזמן להוריד את הרגל מהגז. בואו ניתן עוד פוש, יש לנו עד אמצע נובמבר לעשות את זה. Let's give it that push, מה שנקרא. ובאמת, אם אנחנו עושים את זה, אנחנו נרגיש שיש פירות למאמצים שלנו, שאנחנו כן גדלים, למרות שחשבנו שאנחנו יותר קטנים. ובכל הזמן הזה, בשמיים, ונוס, אותה ונוס, נמצאת 150 מעלות מחירון. פצוע מרפא. יש פה הרבה מאוד עזיבה וניקוי וטיהור של דפוסים. דפוסים שלי שבעצם נבעו מטראומות בעבר, אבל עכשיו שאני מבינה או שאני מבין את זה, אז אני מבין כמה הפוסט טראומה הזאת עדיין משחקת תפקיד מאוד מרכזי באיך שאני בונה דברים, באיך שאני יוצר דברים, באיך שאני יוצא אל העולם. ולכן מצירה ומגבילה את העתיד שלי. הזמן הזה הוא מצוין לעשות ניקיון פסח ובדק בית, ובאמת להשאיר מאחור, לשכוח, לסלוח, להמשיך הלאה. עם משקל הרבה יותר קל, עם בית הרבה יותר נקי. הרבה פעמים אנחנו באמת עוזבים אנשים, עוזבים מקומות, עוזבים עבודות בזמן הזה. מקומות ואנשים ועבודות שלא דרושים לנו באמת לעתיד שלנו, שלא באמת יעילים עבורנו יותר, עבור הגדילה שלנו. כמובן, דפוסים בהתנהגות ובהתנהלות היומיומית שלנו, בדברים שאנחנו מפחדים מהם, חרדים מהם, כועסים עליהם, מתעצבנים מהם. הנקודות הרגישות שלנו יכולות לעבור פה ריפוי. אל תפחדו לעשות את זה. אל תפחדו לגשת לשם וללטף. לא לכעוס, לא להתעצבן כשרואים את הפצע. זה רק יוסיף לו מוגלה, זה רק יכאב יותר. ללטף, לרפא, לחטא, לטהר, לאהוב. אוקיי, רביעי כבר, בוא נגיד מהחצי יום, חמישי ושישי מאוד טובים לעסקים, טובים להתחלה של דברים גדולים, התחלה של דברים מכובדים. הצגה של פרויקטים גדולים ומכובדים, אבל יש צורך לעשות את זה בכנות, יש צורך לעשות את זה עם יושר, יש צורך לעשות את זה במטרה שגם תטיב עם הסביבה ולא רק עם עצמי. ואז ההצלחה בימים האלה יכולה להיות מובטחת כשהירח בעצם נמצא על רגולוס. יום חמישי עצמו, כשהירח באריה, אנחנו גם עומדים בדיוק בחצי ירח, כלומר הירח יראה בשמיים חצי עיגול, וזה יום שהירח יעמוד גם במולות למרס. ולכן יותר להיזהר בדרכים, יותר להיזהר מאגרסיות, מהיצרים המיניים שלנו, מאימפולסיביות ביום הזה, גם שלנו, גם של אנשים אחרים בסביבתנו, להרגיע. השני לחודש, יום שישי, יש לנו את המשולש אדמה הגדול השני שמגיע השבוע, משולש אדמה גדול, בין הירח בבתולה, שבתאי בגדי, אורנוס בשור. זה זמן של הגשמה, של פריון, של העמקת השורשים, של התייצבות, של החדרה של תכנים חדשים לתוך החיים וייצוב שלהם בבסיס של הקיום שלנו. זה זמן שמאוד טוב בו להתקרקע על הדברים שהכי חשובים לנו באמת, שקדושים עבורנו, שבלעדיהם אנחנו באמת עבודים. להשקיע בהם
את האנרגיה שלנו ולרכוש מהם את השלווה שלנו. וזה זמן שבאמת יכול להיות מאוד מספק ומאוד שלב. בכלל היום שישי הזה הוא כיפי. רק צריך להיזהר, גם יום חמישי בערב ובלילה וגם יום שישי בבוקר, לא לבקש יותר מדי, לא לרצות יותר מדי, לא לקפוץ מעל הפופיק. לשים לב גם בקומוניקציה שלי באותו יום, אני יכול להגיד דברים שאני לא באמת מתכוון אליהם, או שאני אומר יותר מדי. ויום שבת, השלישי לחודש, יום מצוין דווקא לרגיעה, הוא הופך להיות הרבה יותר אקטיבי ואנרגטי החל מאחר הצהריים. הבוקר הרבה יותר באיזי, וגם קצת רגיש. קצת רגיש, אז לשים לב. זה כל מה שהיה לי להגיד, תודה שאתם חושפים את הסרטונים האלה לעוד אנשים, על ידי הלייקים שלכם והתגובות שלכם והשיתופים שלכם, וכמובן לקבוצות שנפתחות בקרוב יהיה פוסטים על זה, וגם לערב של אופה שמתרחש ב-17 בנובמבר, וגם על זה יוצא פלייר בקרוב, עם הרצאות של ירון לבנה ושל תמר זוהר שיר ושל מוריס פרננדז, הנשיא של הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית, באורבנאוס, בר אילן 9 או 11, אני לא זוכר, בתל אביב. זה יהיה בפלייר שיופיע בקבוצות ובדף שלי. תבואו. אז שיהיה לנו שבוע מצוין, שבוע של ריפוי, שבוע של העצמה ושבוע של קיול. תודה שהקשבתם כאן, בועז פיילר. להתראות, תחיו הרבה ויאללה, צגשגו.